המצב, הכל היה, לא נתנו לסיפור להרוס את העובדות, או לעובדות להרוס את הסיפור. עכשיו זה קצת יותר רציני, אז א' אתם מזמינים לשבת, שאלו אותי אם מותר לאכול, עדיף שתאכלו, ככה הפה יהיה עסוק באכילה ולא בדברים אחרים. בבקשה, אם יש שאלות, אנחנו בסוף נעשה אקט של שאלות הקטע מומחה. דוקטור דביב חפר פה את העונה הראשונה, בעזרת השם יהיו עוד עונות בהמשך. לכבוד. רגע, עידו, וכמה זמן יש לנו? אנחנו מקצה לקצה, שעה, כולל הסיור. בסדר? שעה. טוב, אוקיי. טוב, אז שלום לכולכם, צהריים טובים. שמח מאוד לראות אתכם, להיות כאן. ואני ככה מנסה לזהות פרצופים מוכרים, כי 10-12 שנים אחורה אני טיילתי בימי שישי, והייתה ככה קבוצה של חבר'ה קבועים, אז יש פה חבר'ה כאלה שטיילנו ככה פעם, כן? נכון, אני זוכר אותך. דני גלבור. אהלן. אוקיי, פה זה בסדר? מה? אני אביא לך מדונה, אין ברירה. אהלן עמית, מעניינים. פצוע אנגלי. אוקיי, אז למי שלא מכיר אותי קוראים לי דביר, רביב, ואני מלמד במחלקה ללימודי ארץ ישראל וארכיאולוגיה באוניברסיטת בר אילן, ועוסק במחקר ובהוראה במחלקה, ומוקד המחקר שלי זה ארץ ישראל בתקופות הקלאסיות, ארכיאולוגיה, גיאוגרפיה היסטורית ומה שביניהם. כשהפרויקט שהתחלנו כאן בקיץ האחרון היה בתל טיבנה. תל טיבנה הוא נקרא גם חיר בטיבנה, זה שם אולי יותר מוכר. הוא אתר שככה אני מלווה אותו מזה עשור. את התזה שלי כתבתי על מחוז תמנה בשלהי מבית שני ועד מרד בר כוכבא. ובמסגרת הזו עשיתי סיורי שטח במרחב, שמי בית חורון בדרום ועד נחל קנה בצפון, מישור החוף, בואכה מרכז הרי בית אל, ובאזור הזה תיעדתי מתקנים שונים ששייכים לפרק הזמן הזה של שלהי מבית שני, התקופה הרומית הקדומה ועד מרד בר כוכבא. וככה מאז אני מחכה לחפור כאן. אז עכשיו זה יסתדר. האמת שניסינו להרים כאן עונת חפירה בקיץ הקודם, ומאיזושהי סיבה בירוקרטית שעד היום לא ברורה לי עד הסוף, זה לא עבד. לא רק זה, ברגע האחרון זה לא עבד, כלומר כבר המשלחת הייתה בנווה צוף, כבר סימנו את ריבועי החפירה, ויומיים שלושה לפני קיבלנו ברקס, ורגע בואו נעשה עוד פעם בדיקה של האדמה, כי האדמה כאן היא לא אדמת מדינה מוכרזת, היא אדמת סקר, כלומר היא לא אדמה פרטית, היא לא אדמת מדינה, היא אדמה שעוד צריך לברר ולבדוק, אז הדבר הזה נעשה, אבל לא עד רמה של הכרזה על אדמת מדינה, אלא ברמה כזו שהרישיון שקיבלתי כולל את השטח שמי הכביש ועד הוואדי, כלומר אין כאן אדמה פרטית, לפחות לפי הבדיקות שנעשו בשנה שחלפה. ומה שביצענו כאן זה גם חפירה בראש התל, כמו שתכף תראו, וגם סקר במדרונות, במטרה למצות את המידע הארכיאולוגי במשך החודש שהקצבנו למחקר של האתר. מילה אחת על האזור, אני בטוח שעידו אמר, אבל בכל זאת אני אגיד, כי זה תמיד משהו שחשוב, חוזרים הביתה, מספרים איפה היינו, באיזה אזור, אז יש כאלה יגידו הגדה המערבית, יש כאלה, אני מניח שזה לא אתם. יש כאלה יגידו השטחים הכבושים, אני מניח שזה גם לא אתם. יש כאלה שיגידו בשומרון, שזה נכון, דרום מערב השומרון, בתקופות מסוימות, ותכף נדבר על אחת מהתקופות האלה כאן, תקופת הברזל 2, האזור הזה השתייך לממלכת שומרון. אפשר לקרוא לאזור הזה גם הר אפרים,
שזה עוד מונח גיאוגרפי, היסטורי, מקראי, שמתייחס לאזור הזה. אנחנו ממש במרכז התחום הזה שמופיע במקרא 30 משהו פעמים בתור הר אפרים. אפשר לקרוא לאזור הזה מערב הרי בית אל, שזה שם די... זה שם די ככה סטרילי, שם גיאוגרפי, לוקח אתר מרכזי ומתייחס לכל המרחב, הרי בית אל. זה דווקא שם שאני אוהב, כי הוא ככה לא... הוא לא מתחייב על איזושהי תקופה מסוימת או משהו כזה. אז מערב הרי בית אל. אתם בטח מכירים את השם גופנה, הרי גופנה, זה גם מונח גיאוגרפי שמשתמשים בו. מנחם מרקוס, כן, העלה את השם הזה, ואני אומר, בסדר, יש דבר כזה גופנה, מחוז גופנה, לאו דווקא הרי גופנה במקורות העתיקים, ואם כבר מתייחסים לשם מאותה תקופה, שווה התקופה החשמונאית, אדמרת בר כוכבה, אז למה לא לקרוא לו בשם של הבירה של האזור הזה? כלומר, גופנה הייתה באותן תקופות הבירה המנהלית של מזרח הרי בית אל. ואנחנו כאן נמצאים לרגלי תמנה, שהיא הייתה הבירה, הבירה המנהלית של האזור הזה. אז אם כבר הרי תמנה, כן? על אותו משקל של גופנה, גופנה, תמנה לא הייתה פחות חשובה מגופנה, מבחינה מנהלית באותן תקופות. אפשר גם להשתמש בשם יהודה. אנחנו נראה רוב מה שנדבר כאן, נספר כאן, הממצאים שהתגלו כאן שייכים לתקופה שבה האזור הזה נכלל ביהודה. יהודה לא, כמובן במובן הרחב של פרובינקיית יהודיה, של התקופה הרומית, אבל גם במובן המצומצם של ארץ יהודה, מונח גיאוגרפי תלמודים, שמתייחס לשטח שהוא הרבה יותר גדול מיהודה, נחלת יהודה, ממלכת יהודה המקראית, בטח ובטח פחוות יהוד, מדינת יהודה שהקימו שבי ציון בתקופה הפרסית, אלא שטח שהוא כולל גם חבלים מדרום, מצפון, את דומיה מדרום, דרום השומרון מצפון, וזה החשמונאים, הודות לכיבושים החשמונאים ולסיפוחים שלהם, בעצם מורחב התחום הזה שנקרא ארץ יהודה, ומופיע במקורות, יוספוס למשל, מקורות חז"ל, משנה מסכת שביעית, פרק ב' משנה ט', יהודה מוזכרת, ואנחנו כאן בתוך התחום הזה. ואפשר לקרוא לאזור הזה גם בנימין, כן? זאת אומרת, מי שהיום חי את היישובים, את ההתיישבות, את המועצה, אז כן, לפני איזה שעה ככה שלח לי מישהו מהמועצה שאני הולך לבקר איתם כאן ביום ראשון עם עובדי המועצה, איך להגדיר את האתר. אז כתבתי לו, הבירה הקדומה של מערב בנימין, כן? זאת אומרת, אפשר להשתמש גם בשם הזה, שהוא שם לכאורה גיאוגרפי מקראי, כי בנימין זה שם של שבט שקיבל נחלה. העניין הוא שהנחלה שהוא קיבל לפי ספר יהושע, פרק י"ח, והפרקים שמסביב, שמתארים את הגבולות של הנחלות שמדרום ומצפון, יהודה ויוסף, הייתה הרבה הרבה יותר קטנה מתחום המועצה האזורית שיש היום. ומה שפשוט צריך לעשות בשביל להתאים את המציאות הגיאוגרפית היסטורית הקדומה למה שקורה היום, זה פשוט להחליף את שם המועצה מבנימין לאפרים. ועשית את העבודה, 80% בערך מהשטח של המועצה הזו יושב על השטח של נחלת אפרים הקדומה. אז אמרנו, שומרון, יהודה, גופנה, תמנה, בנימין, אפשר להסתפק בזה, אפשר גם להרחיב לתחומים גיאוגרפיים, כמר המעלה וכן הלאה, נסתפק בזה. עכשיו, כן. אז כל זה היה יערות? אז כן, כן, חורש ים תיכוני, סבוך, זה היערות של יהושע י"ז. עכשיו, מה ידענו על טיבנה לפני החפירה? ידענו לא מעט, גם מתוך המקורות, גם מתוך סקרים ארכיאולוגיים, בעיקר הסקר של 2015. אז מתוך המקורות אנחנו למדים על אתר שנקרא תמנה. טיבנה משמר את השם תמנה, כך זה כאן, כך זה במקומות אחרים. למשל, תמנה אולי יותר מפורסמת מספר שופטים, תמנה של, כן, סיפורי שמשון. זה תל בטש, מזוהה עם תל בטש, אתר שנמצא בנחל סורק, מערבית לבית שמש, אבל השם הקדום משתמר בתחיל בטיבנה. יש עוד מקום שנקרא טיבנה, ברכס הר סנסן, מי שמכיר, מדרום ערב לצור הדסה, וגם הוא משמר את השם הקדום תמנה שמופיע ביהושע ט"ו. ביהושע ט"ו, תיאור נחלת יהודה, יש שתי תמנות, אחת של השפלה ואחת של ההר, ולכן גם טיבנה הזו משמרת את השם תמנה. תמנה הזו מופיעה ככל נראה
שלוש פעמים במקרא, בשם תמנת סרח, סרח סלש תמנת חרס. וכן, יהושע כ"ד, שופטים ב' ויהושע י"ט. עשיתי את זה בסדר הזה, כי השני האזכורים הראשונים זה תיאור קבורתו של יהושע, ויהושע י"ט זה העיר אשר שאל. יהושע ביקש את העיר, לפי התיאור המקראי, את העיר תמנת סרח, תמנת חרס, ואחר כך נקבר בה. פתח סוגריים, יש מסורת יהודית, לא בטוח אם המקור שלה הוא יהודי, מהמאה ה-13, אמצע המאה ה-13, שמזהה את העיר יהושע בכיפל חרט, ליד כפר חרס, בערך 15 קילומטר צפונית לנו, והיא המסורת המקובלת היום. תלכו בכ"ו בניסן, תראו את החסידים נוהרים לשם בהמוניהם להתפלל בציונים. אבל יש מסורת קדומה יותר, שהיא מגיעה אחורה אולי עד לתקופה החשמונאית, אבל בטח מהתקופה הרומית, והיא שכאן נמצאת עיר יהושע, תמנת סרח, תמנת חרס. אנחנו לא בטוחים אגב בגרסאות, לכן אני אומר את זה תמיד גם וגם. ובשורה התחתונה, כשלוקחים את הנתונים המקראיים ואת הנתונים ממקורות מאוחרים יותר, בעיקר מדרש ויסר וספר היובלים, צבאות השבטים, חיבור שמתייחס למלחמות בני יעקב באמורי, ולוקחים אחר כך את אוזביוס, אב הכנסייה מקיסריה, שמזכיר את מסורת קבר יהושע באזור הזה, אז סביר יותר שכאן נמצאת עיר יהושע, אבל עדיין הסוגיה הזו בשורה התחתונה היא בלתי פתורה. אני משוכנע שכאן זה נמצא, והייתי משוכנע גם לפני שהתחלנו לחפור כאן, אבל כן, בשביל לאשש את זה צריך למצוא, כן, ברוכים הבאים למשפחת בינון. מצאנו אגב כבר מבנה מאותה תקופה, כנראה, אנחנו תכף נעלה ונראה, אבל ממש לאשש שכאן יהושע, העיר, הקבר אני לא מדבר, הקבר זה צריך לחפש מערת קבורה מאותה תקופה, לא בטוח שנמצא, לא בטוח ששרד. מה שכן מעניין, ועידו הזכיר את זה כאן ממול, יש נקרופוליס, בית קברות קדום, במדרון שנמצא ממולנו, שבו יש קרוב ל-20 מערות קבורה, שתיים מהן עם חזיתות רחבות שכוללות שני עמודים בין שתי אומנות, מה שאנחנו קוראים דיסטילוסיננטיס, קברים שבחזית שלהם מחכה מבנה אדריכלי, וזה מחכה בנייה וקבורה בירושלים של סוף ימי בית שני, ואנחנו מכירים לא הרבה דוגמאות כאלה במרחב הכפרי של יהודה, אגב, לא בגליל ולא בעבר הירדן, רק במרחב של יהודה ודרום השומרון, ואחת הדוגמאות זה כאן. אחד משני הקברים האלה, שנראה אותם מלמעלה, זוהה במאה ה-19 כקבר יהושע בן נון, על ידי ויקטור גרן, חוקר צרפתי, מאוד חשוב, שכשטיילתי ביהודה ושומרון לפני עשור, אז הוא היה המקור העיקרי, מתי את התנ"ך והויקטור גרן. אז הוא מספר סיפור מעניין, שהוא נכנס שם למערת קבורה, הוא שלח שם את השמה שלו, שייכנס פנימה, והוא הוציא לו שם חרבות צורים, ואז הוא אמר, איזה מגניב, בדיוק כמו שכתוב בתרגום ה-70, שכשקברו את יהושע בן נון, קברו איתו את חרבות הצורים שבהם הומה לבני ישראל בגלגל. אז הנה מצאתי את חרבות הצורים, והנה ההוכחה הארכיאולוגית לזה שזה קבר יהושע. בפועל, זה לא קבר מימי יהושע, זה אדריכלות שאנחנו מכירים, כן, קבורת כוכים. אדריכלות שאנחנו מכירים מהתקופה ההלניסטית ואילך. וכאן מדובר כנראה בקבר מפואר מהתקופה החשמונאית, הרודיאנית, בכל אופן מהתקופה שבה האתר הזה כבר, אנחנו מדברים על תקופה יותר מאוחרת, וזוהי תמנה של תקופות מאוחרות יותר. אז התחלתי כאן לעשות סקירה של תמנה במקורות, מה אנחנו יודעים על האתר לפני החפירה, אמרנו כנראה תמנת סרח, סרח, תמנת חרס, אחר כך יש לנו תמנה. הסרח הזה זה כאילו תמנה מיוחדת, תמנה גדולה. אז זו שאלה, זה לא ברור. אפשר לתת הסברים שונים, אבל אפשר גם לצטט מקורות תלמודיים, אבל אין פה, בסוף אנחנו לא יודעים למה. יש לנו עוד סוגיה מעניינת של תמנה שמופיעה ברשימת ביצורי בקחידס. יש לנו שתי רשימות כאלה, אחת במכבים א', אחת בקדמונות היהודים של יוספוס. רשימת ביצורים שבנה מצביא בקחידס בשנת 160 לפני הספירה. בקחידס אותו זה שהרג את יהודה המכבי בהר חצור ב-160 לפני הספירה. ומבצר את יהודה, לבעל ימשיך לפרוץ המרד, מרידות נוספות, אחרי מותו של יהודה המכבי,
ואחד המקומות זה תמנה או תמנת פירטון, וזוהי אחת מהצעות הזיהוי, כן? בשביל להשש את זה צריך למצוא כאן ארכיטקטורה צבאית, עדויות לנוכחות של אוכלוסייה הלנית וכן הלאה, זה דברים שטרם, כבר אני אגלה לכם את סוף העונה הראשונה, אנחנו עוד לא שם, אבל אנחנו גם עוד לא שם מבחינת השכבות. אנחנו עדיין בתקופה הרומית, במקום אחד או בשני מקומות אנחנו כבר בתקופת הברזל, אבל כשכבת יישוב, ארכיטקטורה הלניסטית כרגע אין לנו כאן. אזכור נוסף של תמנה מסוף התקופה ההלניסטית, תקופה חשמונאית, הזכרתי קודם את המקורות, אני לא ארחיב, מדרש ועיסאו, היובלים, צוואת יהודה, חיבור מלחמת בן יעקב באמורי, שמתאר לכאורה סיפור מקראי, אבל מתאר משהו שקרה בתקופה חשמונאית, מאבקי חשמונאים עם אוכלוסייה שהייתה כאן באזור השומרון, עם אנשי שומרון, אני בכוונה לא אומר שומרונים, כי לא ברור כל כך מי הם אותם אנשים, בכל אופן הם היו עוינים את החשמונאים, והחשמונאים פגעו בהם, ואנחנו מוצאים את זה, בא לידי ביטוי גם בארכיאולוגיה, למשל בחפירות של שילה. ואני יצאתי לאחרונה במאמר שהתיאורים האלה משקפים את ימי יונתן ושימון החשמונאי. בתיאורים האלה מופיע מקום בשם תמנה שבוצר ביחד עם מקום בשם ארבל בסוף המלחמות באמורים, והצעתי שתמנה זה תמנה הזו, וארבל זה מבצר שתיעדנו ב-2015 בנחל נטוף, ועדי זרקה שנקרא ארטבה, ואולי היא ארבל, ואם כך, אז יש לנו כאן שני אתרים שבוצרו על ידי החשמונאים, אחרי שאזור הרי בית אל, מחוזות, ועכשיו אני משתמש במונחים הגיאוגרפיים של התקופה החשמונאית, מחוזות אפרים, רמתיים ולוד, כלומר הרי בית אל ושפלת לוד, הועברו משומרון ליהודה בשנת 145 לפני הספירה, בהסכם שעשה יונתן החשמונאים דימיטריוס השני, ואז יש לנו השתקפות של הדבר הזה במדרש ועיסאו, והשתקפות ארכיאולוגית של זה בביצור המאוד מרשים הזה שנחשף בנחל נטוף מאותה תקופה, ואולי גם נמצא את הדבר הזה בא לידי ביטוי כאן. אז אולי זוהי תמנה ממדרש ועיסאו, אז זה עוד סוגיה שהיא עוד לא נפתרה. והזיהוי הברור ביותר, שעליו אין עוררין, והוא גם תקופת השיא של המקום מבחינה ארכיאולוגית, ואולי גם חשיבות אזורית, זה התקופה הרומית. בדגש על התקופה הרומית הקדומה, יש לנו ארבע מקורות ספרותיים שמזכירים תמנה כמרכז מנהלי אזורי בתקופה הרומית, יוספוס, פליניוס, קלאודיוס פטולמיוס ואוזביוס. יוספוס משקף את התקופה שלפני החורבן, פליניוס או לפני, כנראה אחרי החורבן, קלאודיוס פטולמיוס משקף את אמצע המאה השנייה לספירה, כלומר אחרי מרד בר כוכבה, ואוזביוס זה סביב שנת 300, לקראת סוף התקופה הרומית, ולפי כל המקורות האלה תמנה היא מרכז מנהלי אזורי. עד כאן מה ידענו מהמקורות. ממצא ארכיאולוגי מסקרים קודמים, אז יש כאן סקרים מסקר החירום ועד 2015, ממצאים מברונזה קדומה ועד ראשית התקופה העות'מאנית. יש לנו נקרופוליס, יש לנו מקווה טהרה גדול ומרשים שיושב על האוכף ולא נבקר בו, נדבר עליו מלמעלה. יש לנו כאמור שפע של כלי חרס שמצביעים על כך שזה אתר רב תקופתי בעל חשיבות אזורית בהרבה תקופות. הנתון המרכזי, למה התפתח דווקא כאן מרכז יישובי כזה חשוב, הוא הדרך העתיקה שעידו דיבר עליה, דרך אנטיפטריס גופנה, הדרך שעולה ממישור החוף למרכז הרי בית אל, הדרך המרכזית ביותר מבית חורון בדרום ועד כביש 5 חוצה שומרון בצפון, וזה בעצם האתר החשוב ביותר, הגדול ביותר, הרב תקופתי ביותר, שנמצא בין הטלים של מישור החוף, חדיד, אפק, לבין הטלים שיושבים על דרך ההר, כביש 60, שילה, ישנה, בית אל, תל נצבה וכן הלאה. אז אמאוס יושב על דרך בית חורון, כן? אז באמת דרך בית חורון היא הדרך החשובה שנמצאת מדרום. אגב, היא כנראה יותר חשובה מהדרך הזו, אבל יש ביניהם מרחק. מי שהולך מקיסר לירושלים ובוחר בדרך הזו, יהיה לו קצת כנראה יותר קצר ונוח.
זה ישראל פינקלשטיין באחד המאמרים הראשונים שלו בקתדרה, שעשה סקר של החלק המערבי של הדרך הזו, הצביע לעניין הזה שהיא כנראה קצת יותר קצרה, ולכן, למשל, אנחנו מדברים על תנועה של עולי רגל, שהזכרת בטח, אז הדרך הזו שימשה בין השאר עולי רגל שעלו לירושלים לאורך התקופות, ובין השאר בסוף ימי בית שני, ואותו מקווה גדול שתועד ב-2015 באוקף, מתייחס כנראה לעניין הזה. אנחנו, יאלי, נעשה כאן תחנה קצרה, אחר כך נעבור לצד השני, אני כאן לא אכניס אתכם פנימה, כי זה פשוט ייקח הרבה זמן, וגם אין הרבה מקום לעמוד שם, תיאלצו להסתפק בהסבר מאחורי הזה, ובשטח השני, אנחנו ניכנס בגדר, ונראה שם מקרוב חלק מהשרידים. עכשיו, מה שעשינו זה, בחרנו בשני שטחי חפירה. השיקולים היו מקומות שבהם אין שוד עתיקות. אתם תראו, אם תסתובבו כאן, שהחלק הצפוני של התל הוא מאוד פגוע משוד עתיקות. בחפירה עצמה וגם היכרות קצת יותר אינטימית עם התל, אנחנו מבינים שכמעט כל התל עבר שוד עתיקות. כלומר, זה בור של שודדי עתיקות. כן, עכשיו לפני שהיה בור ההוא, היה בור כאן, פשוט כיסו אותו ברגע שפתחו בור שוד חדש. וכן הלאה וכן הלאה, כלומר אתה מסתובב בתל, אתה פשוט רואה, כלומר התל הזה עבר שוד עתיקות מאוד מסיבי, וגם ראינו את זה בא לידי ביטוי בסקר שערכנו, כמעט ואין מתכות. כלומר שודדי עתיקות עבדו חזק מאוד, חזק מאוד במדרונות, וגם בשטחי החפירה שלנו, בחלק מהם, אז ניסינו להימנע משוד עתיקות עד כמה שניתן, למזלנו הצלחנו פה ושם. זה אחד. שתיים, הטופוגרפיה. מה שמעניין אותנו זה לחשוף לא ממצאים, לא באתרם, אלא ממצאים, כן, אדריכלות, וממצאים בהקשר, ממצא קטן בהקשר לאדריכלות, ואת זה אתה תמצא במקומות שיש הצטברות, שיש השתמרות. ואיפה זה יהיה? זה יהיה ליד ביצורים. אז לכן אנחנו מחפשים ביצורים, וכאן טופוגרפית אתם רואים שיש פה את הפלטה של ראש התל, ואז יש פה מין ירידה כזו, גם לכיוון צפון וגם לכיוון מערב. אז אנחנו קיווינו שיהיה כאן איזשהו ביצור, יכול להיות שחשפנו, תכף נראה. ואז לצד הביצור אתה תמצא שכבות שלא נסחפו. ביצור שבקרידס? כן, כלומר, אתה שואל מה, הביצור שמה, שחשפנו או שציפינו לחשוף או שמה? אני מחפש לחשוף. אני מחפש לחשוף באופן כללי ביצורים, לא אכפת לי כרגע מאיזו תקופה, כן? כלומר, בתוך התקופות הקלאסיות, אבל ביצור מתקופת בקרידס יהיה נחמד, כן. יש רגע, תמנע, כמו בית לחם, יש פירוש למילה תמנע? לא יודע. אז, וזה הסיבה העיקרית שבה בחרנו לפתוח את השטח הזה, הנושא של הטופוגרפיה, ונראה היה שאין כאן שוד עתיקות. ואותו דבר בשטח השני, שהוא נמצא בצד הדרומי של התל, תכף ניגש, ושם יש עוד שיקולים למה פתחנו אותו, נדבר על זה כשנגיע לשם. אז בואו נדבר על מה חשפנו כאן. אז יש לנו כאן חמש שכבות אדריכליות שחשפנו. השכבה העליונה זה משנות ה-50 של המאה ה-20. מוצב צבאי ירדני. במקום הזה עמד מוצב מאוד גדול וסבוך, שמורכב מתעלות קשר שמחברות בין עמדות ובונקרים, גם בהיקפי וגם במרכז, כולל בונקר מרכזי במרכז. ואת זה ידענו לפני החפירה, אבל לא ידענו שתעלת קשר עוברת לנו כאן ממש בריבועים שהחלטנו לפתוח. ותכף תראו איזה נזק התעלה הזו עשתה לנו מבחינת המחקר. זאת השכבה העליונה. מתחתיה יש את השכבה הרומית, אנחנו קוראים לזה רומית תיכונה, תקופה שבין המרידות, עם נטישה של מרד בר כוכבה. אנחנו שיערנו שראש התל ניטש במרד בר כוכבה, סביב שנת 135-6 לספירה. והשערה הזו התבססה גם על מה שקורה באתרים אחרים וגם על תוצאות הסקר שערכנו כאן ב-2015. וזה מה שמצאנו. כלומר, גם בשטח הזה וגם בשטח השני, ויש עוד שטח שהתחלנו לפתוח אותו, בצד הצפון-מזרחי, התברר שהדבר הראשון שאתה מגיע אליו מתחת לרגליים בראש התל, והרבה פעמים אתה ממש דורך על זה, כלומר, שאתם עכשיו הולכים בראש התל,
אתם הולכים במאה השנייה לספירה. כן? ובמקומות שאין הפרעה של שוד, אתה יורד את ה-10-20 סנטימטר, ואתה במרד בר כוכבה. עכשיו, לפעמים תקופות היישוב המאוחרות לא משתמרות טוב, בדרך כלל. למה? כי יש סחף, ויש יישובים בסביבה שמשתמשים באבני הבנייה לטובת הבנייה. אז המצב ההשתמרות כאן היה מאוד מאוד פגוע. כלומר, מצאנו את הריצפות, ומצאנו את הנדבכי יסוד של המבנים. אבל אתה לא מוצא עכשיו בנייה לגובה, בטח לא של כמה קומות, של המאה השנייה, של התקופה שבין המרידות וימי מרד בר כוכבה. כלומר, ראש התל ניטש במרד בר כוכבה, ואז מרכז היישוב עבר למדרונות. גם למדרון המערבי וגם למדרון הדרומי עד הכביש. אגב, עד הכביש כנראה היה יישוב בסוף ימי בית שני, גם בראש התל וגם על הכביש, אבל בשביל זה צריך לחפור באזור הכביש ולראות. הכביש היום חותך מבנים. אתה נוסע בכביש ורואה שם רצפת פסיפס נחתכת וקירות של מבנים נחתכים. וכשפרצו את הקטע הכביש הזה כאן בשנות סוף שנות ה-70, אז חשפו בית בד, רומי ביזנטי, שהוא עתק. הוא עתק לחובלטה. אולי הוא עתקו עוד דברים, צריך לעשות חיפוש שם ב... בגינות של כמה אנשים. כן. עכשיו... היה פה, גרו, היישוב בבית שני, כלל את כל הגבעה, ובאיזה שלב אחרי המרד, אז עזבו את ראש הגבעה ונשארו בשולי היישוב. כן, היישוב בסוף עם הבית שני, אני מעריך שזה קרה כבר בתקופה החשמונאית, אבל את זה נדע רק כשנחפור. בכל אופן, זה קרה, סביר להניח, במאה הראשונה לפני הספירה, היישוב ממשיך להתקיים בראש התל, אבל גם מתפרס למדרונות, ואז יש לנו את אותה בירת מחוז שדיברנו עליה, תמנה, שיוספוס מדבר עליה, כאחת מבירות המחוז של יהודה לצד גופנה ולוד ואמאוס ורודיון ובית נטיף וכן הלאה. והדבר הזה ממשיך להתקיים עד שנת 70, נפגע בשנת 70. יש לנו תיאורים של יוספוס שמדבר על תמנה, על יוחנן האיסאי שפיקד על תמנה, ועל אספסיאנוס שכובש את תמנה באביב שנת 68 לספירה ביחד עם לוד. אז האתר הזה נפגע, ואנחנו מוצאים את זה גם במצא הארכיאולוגי, לא רק בתיאורים של יוספוס, ואחר כך הוא ממשיך להתקיים עד מרד בר כוכבה. ואז במרד בר כוכבה יש נטישה של ראש התל, והמרכז של היישוב עובר למדרונות. בראש התל כבר מפסיקים לגור, לוקחים את אבני הבנייה של ראש התל ובונים, משפצים יישובי, את הבתים על המדרונות. למה? א', כי היישוב הוא הרבה יותר קטן, למרות שכמו שציינו קודם, המקום ממשיך לשמש מרכז מנהלי גם אחרי מרד בר כוכבה. אבל מבחינה פיזית הוא הרבה יותר קטן, ואנשים שמנהלים אותו גרים איפשהו על המדרונות, שזה גם מאוד מעניין, הוא מרכז מנהלי, אבל הוא כבר לא, זה כבר לא ראש התל, למרות שיכול, לא חפרנו את כל ראש התל, יכול להיות שיש פה מבנה רומי מאוחר, כן? ולמה לרדת לזה? אז א' יותר קטן, וב' להיות יותר קרוב לכביש, לדרך העתיקה, שזה אמרנו המשאב העיקרי שגרם להתפתחות של האתר הזה כל כך, לאורך התקופות, אתר כל כך גדול וחשוב, וגם זה שכבר לא צריך להתבצר. זו תקופה שיש יותר, כן, פקס רומנה, יש שלום, לא צריך, כן, זה כבר לא התקופות הקדומות שיש תקופה הלניסטית, או תקופת הברזל, או... אז... ולכן יורדים למדרונות. מה שעברנו בדרך לכאן, בטח ראיתם את הכמרונות, זה השלב המאוחר ביותר של ההתיישבות, שהוא אגב מופיע במפות, והוא גם מופיע בשם של המקום. כלומר, השם של המקום, אם תסתכלו במפות או בסקרים, זה לא תל טיבנה, אני קורא לזה תל טיבנה. אבל במפות וסוקרים קודמים קראו לזה חיר בטיבנה, כן? בהגה אשכנזית. חיר בטיבנה מתייחס ל... מבנים מאוד בולטים שרואים אותם כאן מעבר לגדר ועד לעוקף, איפה שעמדנו בהתחלה. שזה הכפר הימי ביניימי שניטש כנראה במאה ה-16, אולי קצת אחרי, בכל אופן במאה ה-19 זה כבר מתואר כחורבה, אתר לא מיושב. ו... ימי ביניימי זה כבר לא יהודים. זה מה? כבר לא יהודים במאה ביניימי. זה, כן. עכשיו תראו, מבחינה אתנית, אז לא דיברתי על זה כמעט בכלל, אבל יש כאן הרבה אתנוסים שגרים מהברונזה הקדומה ועד העותמנית. נקרא לזה בשמות גסים. יש פה כנענים
עד לתקופת ההתנחלות. יש פה ישראלים מתקופת ההתנחלות ועד לחורבן ללכת ישראל. יש פה כנראה ישראלים גם אחרי חורבן ללכת ישראל, לפי ירמיהו ממאלף, שיש אנשים משכם, שילה ושומרון שעולים להביא מנחה בית השם אחרי חורבן בית ראשון בשנת 586. אז אולי גם בתמנע יש כאלו ישראלים. אנחנו לא יודעים מי גרו כאן בתקופה הפרסית, שיבת ציון, אנחנו לא יודעים מי גרו כאן בתקופה ההלניסטית קדם חשמונאית, אולי חייליו של בקחידס בחלק מהזמן. אנחנו יודעים שמהתקופה החשמונאית ועד מרד בר כוכבא גרו כאן יהודים, וזוהי תקופת השיא של האתר מבחינת הגודל שלו והחשיבות שלו, כמו שאמרנו קודם, תמנע של יוספוס. אחרי מרד בר כוכבא יש כאן אוכלוסייה לא יהודית, פגנית, יש כאן איזה שבר של אולי מצבת קבורה, עשוי שיש עם שלוש אותיות בלטיניות, סיגמה, אפסילון וניו, שזאב ספרי תעד בנקרופוליס. ויש כאן אוכלוסייה נוצרית בתקופה הביזנטית שיושבת במדרונות, והיא מתאסלמת כנראה איפשהו באסלאמית הקדומה ובאיובית ממלוקית. זה כבר הופך להיות כפר מוסלמי, במאה ה-16 הוא מוזכר ככפר מוסלמי. איזה מערה? המערה ההיא? לא, יש שם שתי מערות קבורה מסוף ימי בית שני. ויש את המערת בית הבד, שרואים אותה שם, שהיא כנראה מהתקופה הרומית הקדומה, ויש שם גם מקווה טהרה שמצאנו ממש בסוף החפירה, ליד המערה הזו. איזה תקופה? הרגע עשיתי סקירה. אז בתקופת הבית השני יש את התקופה הפרסית, אני פשוט חוזר על מה שאמרתי, יש את התקופה הפרסית שאנחנו לא יודעים, יש את התקופה הלניסטית הקדם חשמונאית שאנחנו גם לא יודעים, אבל אולי זה נוכחות צבאית סלבקית. מהתקופה החשמונאית יש כאן יהודים עד מרד בר כוכבא. זה מבחינה אתנית התמונה. אתה אומר שבראש התל ניתן בקלות לראות שעזבו אותו בזמן מרד בר כוכבא, ואין מטבעות בכלל. אז לפי מה החלטת, איזה ממצאים אומרים שזה דווקא נגמר בבר כוכבא? הקרמיקה, הצורה של כלי החרס. שינוי, ככה אנחנו מתארחים. אני יודע להגיד שהתקופה האחרונה של הדריכלות שיש כאן זה תחילת המאה השנייה לספירה. אוקיי? כן. מה? נכון, אז אני פשוט התחלתי להסביר ואז גלשתי. אז ירדני בן המרידות ניטש במרד בר כוכבא, רומי קדום, מאה ראשונה לספירה, מאה ראשונה לפני הספירה, מאה ראשונה לספירה, זה השכבה העיקרית שמצאנו כאן, ומתחת אנחנו בשכבה מספר 3. שכבה 4, יש לנו נקודה אחת שמצאנו אותה, שם אתם רואים, בקיצור קשה לראות את זה מכאן, אבל יש נקודה אחת שמצאנו, שכבת חורבן מאוד מעניינת, שנגענו בה ממש ביום האחרון של החפירה, משהו בין המאה השמינית למאה השישית לפני הספירה, תכף נרחיב. והשכבה מתחת זה ברזל 1-2א שמצאנו כאן בריבוע הכי צפוני. יש, אתם רואים את הסקים הקרועים שם, חשפנו שם סלע אם, ועל הסלע אם קיר של מבנה עם איזה מתקן, כנראה ממגורה, מהברזל 1-2א, כלומר יהושע בן נון הוא קצת אחרי. אוקיי? אז זה חמש השכבות האדריכליות שיש לנו כאן. עכשיו, לפני שככה נצלול למה מצאנו ממש מה זה המבנים שרואים, אני אגיד ככה, יש לנו ממצא כלי חרס מאוד עשיר, בעיקר מתקופת הברזל 2 ועד מרד בר כוכבא. רוב הממצא הוא רומי קדום בין המרידות, גם נרות, קצת כלים שלמים, בעיקר ממקומות שבהם מצאנו ממש את הנטישה והחורבן של המרד הגדול ומעליו של מרד בר כוכבא. יש לנו כ-100 מטבעות שמצאנו בחפירה ובסקר, רובם כמובן עוד לא זוהו, רק אחרי ניקוי, אבל כבר אפשר לספר על כנראה מטבע כסף פרסי או יעד או שומרון, מטבעות תלמיים, מטבעות סלבקים, מטבעות חשמונאים, מטבעות נציבים, חצי שקל צורי, מטבעות מרד גדול, בינתיים יש לנו רק אחד שרואים את הכיתוב שנת 2, חירות ציון, ומטבע גדול של טריאנוס שנטבע בקיסריה, שמצאנו אותו בתוך שכבת חורבן, כנראה בר כוכבאית, בשטח השני.
יש גם קצת מטבעות רומי מאוחר ביזנטי שצריך עוד לנקות וממש לזהות אותם, ויש איזה שניים שלושה מטבעות ממלוקים, כולל מטבע כסף שנטבע בקהיר ב-1260 ומשהו בתקופת שלטונו של בייברס, השליט, הסולטן הממלוקי הראשון. אז זה ככה קצת איזה תמונה מתוך המטבעות, ועכשיו לשרידים עצמם. כמה זמן יש לנו? ממש לא הרבה. אנחנו צריכים לדבר טיפה פה ולעבור לזה השני. סבבה, אז בואו תסתכלו. אני אתן לכם את האיילטים, אוקיי? מה שיש פה זה קצת קשה להמחיש. כן, מעבר לגדר. אבל אתם רואים שיש פה את משהו מאוד מסיבי מאבן. נכון? נכון? יש לו צורה רבועה כזאת. אז יכול להיות שזה מגדל, יכול להיות שבאמת צדקנו ויש כאן ביצור. עכשיו, הדבר הזה חוטא מבנה. אתם רואים שיש פה מבנה, יש פה חטא כזה, יש פה חדר שזה רוכב עליו, כן? עכשיו, הדבר הזה ממשיך לרוץ לכיוון דרום, והוא תוחם את ראש התל ממערב. הדבר הזה הוא באותו מפלס של הקירות והרצפות שאתם רואים כאן ממול. הקירות והרצפות האלה, קיר שמגיע אלינו ועוד איזה רצפת טיח שחתכנו אותה עם איזה עמודון קטן, וכולי, וגם שם רצפת טיח. זה מהמאות הראשונה והשנייה לספירה. עכשיו, אני רוצה לתארך את הדבר הזה, את הלכאורה ביצור הזה, אולי ביצור חפוז כזה. בשביל זה אני צריך אחד משניים. או לפרק אותו ולראות איזה חומר יוצא מתוכו, או לראות איך האדריכלות שאני יודע לתארך אותה, כי יש לי שם רצפת טיח עם מטבע מעל ומטבע מתחת, ממש כמו שאנחנו אוהבים, ומכלולי כלי חרס מעל ומתחת שמצאנו פה ברצפה שהיא כבר לא קיימת כי ירדנו מתחתיה. איך כל המכלולים האלה מתייחסים לזה? כן? כלומר, האם זה ניגש אליו, האם הדבר הזה חותך ואז זה מאוחר, אם זה ניגש, זה בן זמנו או קדום. מה הבעיה? שיש פה תעלת קשר ירדנית שעוברת בדיוק בקו מגע בין הדבר הזה לבין השכבות שחשפנו. כן? אתה לא, היא פה למטה. כן, שם, אתה רואה את הבור, ואחר כך זה ממשיך, יש את הקיר המקוטע הזה שם, לכיוון איפה שהבחור שם יושב עם הכחול. עכשיו, אז אנחנו לא בטוחים, אבל על פניו, מקצת החומר שיוצאנו, עשינו פה חתך קטן של הדבר הזה, קצת התחלנו לפרק אותו, נראה מהראשונה השנייה לספירה, זה כנראה ביצור חפוז מהתקופה של המרידות, אומרת גדול, אומרת בר כוכבה, כשהיהודים בעצם עלו לראש התל, במרכז היישוב, והתבצרו בו. אנחנו מכירים ביצורים חפוזיים כאלה לא הרבה, יש לנו ממרד גדול ביצור שמחשף בכף ארמור, יבגני ארנוביץ' קמת ארכיאולוגיה בבית אל, חשף חומה ברוחב 4 מטר שמבטלת בית בד קדום מהמרד הגדול עם ממצא צבאי. יש לנו ביצורים כאלה, שניים ממרד בר כוכבה שאנחנו מכירים ביהודה, אחד בחורבת עקד ואחד בחורבת אשון במודיעין, ואולי יש לנו כאן עוד דוגמה, אבל בשביל לאשש את זה צריך להמשיך לחפור. עכשיו, מתוך הריבוע הזה יצא חפץ מאוד מעניין, גמא, שזה אבן חן, עשויה אבן חן שנקראת קרניול, שעליה יש איתור של דמות צבאית, היא שובצה בטבעת, כנראה מזהב, והיא עוד פריט שמתווסף לפריטים אחרים שמלמדים על המעמד החברתי-כלכלי, סוציו-אקונומי הגבוה של האנשים שחיו כאן בתקופה הרומית הקדומה. זה כנראה חפץ מהתקופה הרומית הקדומה, אולי של, למשל, יוחנן האיסאי, שפיקד כאן על האזור במרד הגדול. דבר אחרון שאני אגיד כאן, תסתכלו שם על יש את הקו סכים בצד השני, ואז מתחת יש רצפת טיח, אולי מי שנמוך לא רואה. שם רצפת טיח ומשמאל יש שתי אבני גזית כאלה גדולות. עכשיו, שם יש משהו מאוד יפה, הרצפת טיח הזאת היא מהמאה השנייה לספירה. ויש מעליה נטישה של מרד בר כוכבה. היא חותמת, כנראה, שני אבני גזית שהם אומנה של מבנה מאוד מרשים בנוי גזית שהחזיקה קשת מהתקופה הרומית הקדומה, מהתקופה שהמקום הזה היה בירת מחוז. הדבר הזה הולך עם רצפת אבן שלא רואים אותה מכאן, שהייתה של אותו מבנה מהרומית הקדומה, ומתחתיו עשינו בור בדיקה. ובבור בדיקה הזה מצאנו, בקטע של 60 סנטימטר על 60 סנטימטר, שכבת חורבן. עכשיו, אין הרבה כלים, אבל מהקצת כלים שיש, אפשר להציע שזה משהו שהוא בין המאה השמינית למאה השישית לפני הספירה. מאה שמינית לפני הספירה זה חורבן ממלכת ישראל. מאה שישית לפני הספירה זה החורבן הבבלי. יכול להיות שיש איזה עוד אירוע אלים שאנחנו לא כך מכירים, יחסי יהודים שומרונים, סוף מאה שישית, תחילת מאה חמישית, בתקופת שיבת ציון. יש לנו פה משהו מאוד מאוד מעניין. מהמקום הזה יצא חרב,
מצאנו פה חרב, באותה שכבת חורבן. הדבר הזה ממש מעניין, ואנחנו מקווים לפתור אותו ביום חפירה נוסף שנקיים בקרוב, ובטח בעונת החפירות הבאה. אני כבר אגיד כאיזשהו רמז למה שיש כאן, מצאנו פה טיפוס קנקנים ככה שאולי מה יש את הטווח הזה, כי מצאנו שם טיפוס קנקן שהוא לא, הוא לא אופייני, אנחנו לא מכירים אותו בחוף, בגליל. ולאחרונה, אני ככה מגלה לכם, אולי, לפחות הטוב, מה שאצלי יושב בראש, במערה שנמצאת לא רחוק מכאן, מערת עבוד, מערה קרסטית, באורך של 600 מטר, אורך כולל, התגלו בסקר ארכיאולוגי ב-2008-2009, שפע של ממצאים, מהתקופות הפרה-היסטוריות ועד ימי הביניים. מה שפורסם מזה זה החומר הרומי, הבר כוכבאי. אגב, מי שמצא את המערה הזאת זה עמית. כן, סליחה. שכן, הוא עומד פה מולי. אז בזכות עמית, כלומר עמית הוא זה שמצא את המערה. ובזכות עמית הגיעו חוקרים, בועז איסו, עמוס פרומקין, בועז לנגפורד, מיקה אולמן, אורי דודוביץ' וכן הלאה, ועבדו במערה ומצאו את הממצאים. מה שפורסם זה התקופה הרומית. יש שם מכלול של תקופת הברזל, שאני אספתי אותו מהאוניברסיטה העברית ביום, בשבוע שעבר. ומה שראיתי שם זה מכלול שנראה הומוגני. יש שם סירי בישול של הברזל 2, של סביב המאה השמינית לפני הספירה, ויש שם את הקנקנים מהטיפוס הזה. כלומר, זה חיזק לי את ההנחה שיש לנו פה שכבת חורבן של המאה השמינית לפני הספירה של ממלכת ישראל. אבל את זה נדע רק להם שאנחנו מספרים, מספרנו אותם, לא אמרתי את זה, אבל שטח כמו כל דבר ביהודה ושומרון, שטח A, שטח B, ובשביל לשבור את הזה, אז בשטח השלישי קראנו שטח D. אבל זה בגלל, בעיקר כי מי שעבד שם זה אסף דל, והוא התעקש שזה... כי שטח A ניהל אברהם טנדלר, סטודנט, דוקטורנט אצלנו במחלקה, אברהם זה A, הוא גם ברשות העתיקות, והוא גם מסיים עכשיו דוקטורט אצלנו במחלקה בבר אילן. אתה הזכרת את המודיעין. כן, והשון, זה שלו, נכון. היינו איתו שם. יפה. אז זה שטח A שם, ופה שטח B, אז פה ניהל את זה בועז ברי, מסטרנט אצלנו במחלקה, אז שטח D זה אסף דל ניהל. אז זה שטח B. עכשיו, מה שיש לנו כאן, זה המטרה של השטח כאן הייתה לדגום חלק אחר בראש התל, חלק הדרומי. לא היה נראה שיש פה חפירות שוד, וגם באמת כמעט לא מצאנו כאן סימני שוד. כאן ניסינו, או חשבנו, שנעשה איזשהו חתך כזה שיורד על המדרון, ומצד אחד חושף את הביצור שכנראה עבר כאן בחלק הדרומי של התל, וגם לראות איזה תקופות מיוצגות מחוץ לחומה. כלומר, באיזו תקופה יצאו מן החומות, באיזו תקופה עזבו את ראש התל, או לא עזבו, אלא התרחבו מראש התל לכיוון המדרונות, עד הכביש, כי אמרנו שעד הכביש יש בנייה קדומה. אז את זה לא הספקנו לעשות, כלומר, לא היו לנו מספיק מתנדבים, כן, המייל שעמית שלח לא הביא מספיק, אבל, אז, לא, אז היה, הייתה שם ציליה, והיה שם שני ריבועי חפירה מסומנים, זה היה כלי עבודה, אבל פשוט לא היו אנשים שיבואו לחפור, אז לא הספקנו, לא עשינו את זה. אבל כן העמקנו כאן, וכאן חשפנו אדריכלות קדומה. אז אתם רואים כאן סף של מבנה, אתם רואים אותו שם? כן. מעל הסקאביאס הזה, יש סף שהייתה רצפה שנגשה אליו ממרד בר כוכבה, עם כלים שלמים, בתוך שכבה של נטישה. עכשיו, מתחת לזה... כן, החפירה הארכיאולוגית זה הרס. אתה כל הזמן כן, הורס בשביל להגיע למה שיש מתחת. עד שאתה עוצר מאיזושהי סיבה. נגמר התקציב, מצאת כנסייה, בית כנסת. עכשיו, מתחת לזה מצאנו, וזה מחוסה כאן בעירייה, שכבת חורבן של המרד הגדול, ככל הנראה. אני אומר ככל הנראה, כי עם השכבה הזו הולך מטבע שלא ברור לנו מההקשר, כי הוא נמצא כזה בתוך בסיס של סף. יש את הסף הזה ויש עוד סף בקיר הצפוני. ולא ברור אם המטבע הזה מייצג את שלב הסף שהוא אחרי שכבת החורבן הזאת, והוא שייך לשכבת הנטישה שמעל, או שהוא שייך, בקיצור, או שהוא שייך אליה. והמטבע הזה הוא של טריאנוס, מקיסריה. המטבע מאוד, הוא יהיה מאוד יפה אחרי הניקוי. ויש פה עוד ארבעה מטבעות שמחכים לניקוי. כלומר, ויכול להיות שהם ייתנו לנו את התשובה למה זה השכבת חורבן הזאת. האם זה מרד גדול, כמו מה שאנחנו כרגע חושבים, או האם יש פה אולי מרד התפוצות, או האם יש פה מרד בר כוכבה, איזשהו משהו, ולא הבנו כל כך טוב את הסטרטיגרפיה,
בקיצור, יש כאן עוד שאלות שמחכות לניקוי המטבעות וכמובן להמשך החפירה. עכשיו, טריאנוס זה זה שקדם לאדריאנוס, זה 97 עד 117 לספירה. כן. אבא של אדריאנוס. עכשיו, מה שאתם רואים כאן זו תעלה רחבה, או איזה מתקן מטויח, והוא מוביל מים. עכשיו, לאן הוא מוביל מים? אז הוא מוביל מים לכיוון דרום. ומה יש בצד דרום? אז כאן, בואו תתקרבו. תתקרבו לכאן, זה יותר מרשים. רגע, אבל אל תבואו מפה, תבואו משם. נכון? כן, תבואו משם ככה. אוקיי. אז את הדבר הזה, עוד זיהינו את המתאר שלו לפני החפירה. ראינו את הקיר הצפון-דרום הזה, ראינו כאן את הקיר מזרח-מערב, ודי מהר הגענו וראינו שבפינות, שזה מין חדר כזה, ויש בפינות טיח. כלומר, איזשהו מתקן מטויח. אז אמרנו, טוב, בקיץ הקודם חשפנו בחורבת חייא באיתמר מרתף מפואר מהתקופה הרומית, מטויח בטיח לבן, אז אולי מרתף. די מהר הבנו שיש כאן, שהדבר הזה מקורה בכימרון בנוי גזית מאוד מרשים. אתם רואים כאן שני נדבכים שמתחילים לקבל את הכימרון. אז אמרנו אולי מרתף מקורה בכימרון, אולי איזשהו מתקן מים. איזה מתקן מים יכול להיות? או מאגר או מקווה. העמקנו, התחלנו להעמיק ידנית, ירדנו 3 מטר, לא הגענו לקרקעית. בקיצור, המשכנו להעמיק, בשלב מסוים נחשפו מדרגות, והן מכוסות עכשיו בבד גיאוטכני, והבנו שזה מקווה טהרה גדול ומרשים, שמצטרף לממצא הקטן ומצטרף לאדריכלות, וכאן אתם רואים אדריכלות גזית, כלומר גם הקיר שאני עומד עליו וגם הקיר הזה והקיר הזה זה קירות בנויים גזית, פה אפילו יש סיטוט שוליים שאופייני לתקופה ההלניסטית, רומית קדומה, והדבר הזה מאוד מרשים ומתווסף לכלי אבן ומתווסף למטבעות מרד גדול ומתווסף כמובן למקורות הקדומים שמלמדים על תמנה בירת המחוז של התקופה, שבעצם אנשים שישבו כאן והשתמשו, שגרו כאן במבנים וטבלו כאן, רחצו כאן במקווה הזה, זה אנשים, זה יהודים, זה יהודים ממעמד גבוה, זה יהודים שיושבים כאן בחלק העליון של היישוב ומנהלים את כל הכלכלה של תא שטח מאוד גדול, מנחל קנת, בית חורון, מגופנה ועד מישור החוף. כלומר, לכאן זרמו כספים מעשרות רבות של כפרים וחוות. כלומר, מה שמצאנו כאן זה מה שציפינו למצוא כאן, כן? זאת אומרת, דברים שמלמדים על העושר וגם על קשרים, קשרי מסחר. אחד הכלים שמצאנו כאן בשכבת החורבן, או משהו בין שכבת החורבן של המרד הגדול לשכבת הנטישה של מרד בר כוכבא, זאת אמפורה. זה כלי שהוא אופייני לתקופה ההלניסטית, אבל גם לתקופה הרומית. אנחנו מוצאים אותו בעיקר באתרים לא יהודיים. זה כלי שהוא לא מייצור מקומי, זה כלי שנוצר במרכז ייצור מחוץ לארץ. צריך לעשות פטרוגרפיה לראות בדיוק מאיפה. אבל כלים כאלה נמצאים למשל במצדה, בארמונות של הורדוס. כלומר, כלי כזה לא היית מצפה למצוא באתר כפרי פשוט מסופי מבית שני, אלא אתה נמצא בבירת מחוז, אז אתה תמצא דברים כאלה. מצאנו כאן מטבעות שנטבעו בגליל ובעבר הירדן ובאלכסנדריה. ובקיצור, אנשים שישבו כאן היה להם קשרי מסחר ענפים, ואני מדבר עכשיו בעיקר על התקופה הזו, על התקופה הרומית הקדומה. המקווה הזה מצאנו מטבע מעל הטיח שלו ובתשתית מתחת לטיח שלו. מצאנו כלי חרס מעל הטיח ומתחת הטיח, ואנחנו מעריכים שהמקווה הזה בשלב האחרון שלו שופץ או ערב המרד הגדול או אחרי המרד הגדול, וניטש במרד בר כוכבא כמו שאר האתר. דבר אחרון שאני אדבר עליו זה מה שקרה כאן. מה שקרה כאן, אתם רואים שיש פה איזה מין פשפש כזה, שיש פה טיח, אתם לא רואים, אבל בצד הזה יש טיח שממשיך, וגם כאן יש טיח, כלומר יש פה עוד מתקן מטויח. מתקן המטויח הזה היה מלא ברסק של חרסים שרואים אותו עכשיו, פה בחתך. הרסק הזה הוא כמעט כולו מהתקופה שבין המרידות. מייצג כנראה בור השפה. אחד החרסים שיצא מכאן היה עליו בדיו שחור, 4 אותיות ביוונית, שבינתיים זיהיתי אפסילון ואומיקרון, אומיקרון, כמו שאנחנו אוהבים.
אז בהמשך נראה, ננסה להבין יותר מה כתוב. בכל אופן, מה מעניין בסיפור הזה? אנחנו מכירים לא הרבה דוגמאות למתקנים, שקטות או מתקני מים קטנים לצד מקוואות. לפעמים זה בורות מים שנהנים מאותה מערכת ניקוז של המקווה, אבל לפעמים זה משהו שהוא לא שימש להגירת מים, אלא עוד משהו פונקציונלי שכנראה קשור למה שהמקווה שימש. למה המקווה שימש? לטהרה. אז אולי גם המתקן הזה שימש לטהרה. אנחנו מכירים מהמקורות, ופה אני מתבסס על זאב ספרי ועבודה של מאיר בר אילן וחוקרים אחרים, על מתקנים שהיו קיימים בימי בית שני ושימשו לרחיצת ידיים ורגליים, בדומה למתקנים שהיו במקדש. ובכלל יש, כן, כל נושא הטהרה זה מועתק מהמקדש, ויכול להיות שמה שיש לנו כאן זה מתקן לרחיצת ידיים ורגליים לצד מקווה הטהרה, שגם הוא שימש לטהרה. ואני אגיד לכם מקור אחד שמבטא את העניין הזה, המשנה מסכת עירובים פרק א' משנה י'. יש ארבעה דברים שיהודים שנמצאים במחנה, כנראה מחנה צבאי, וזה כשלעצמי מאוד מעניין מה זה מחנה צבאי, כנראה מרד גדול או מרד בר כוכבא, פטורים ממנו. אחד מהדברים שהם פטורים זה רחיצת ידיים, ושניים מכתבי היד כתוב גם רחיצת רגליים. כלומר, זה אומר שבאותה תקופה, והמשנה כנראה כאן משקפת את תקופת המרידות, היו נוהגים רחיצת ידיים ברגליים כאחד מנוהגי הטהרה, למשל לפני תפילה וכן הלאה. עכשיו, למה הדבר הזה מעניין? מה? או חשמונאי, לגמרי. ספרי אגב מציע, הדבר הראשון שהוא מציע זה מחנה חשמונאי. פשוט אני אומר, המשנה היא נערכה בתחילת המאה השלישית, ללכת כל כך הרבה אחורה, זה לא מובן מאליו. זה לא אומר שזה לא יכול להיות, אבל זה לא מובן מאליו שהיא הולכת מאוד אחורה. פה ושם בטוח היא הולכת. השאלה, בקיצור, זאת אפשרות. מה מעניין פה? שהדבר הזה, מתקן הזה בוטל בתקופה שבין המרידות. כלומר, יכול להיות שבסוף ימי בית שני יש כאן מקווה, יש כאן מתקן לרחצת ידיים ורגליים, ואחרי שחרב המקדש יש כבר ירידה בנוהגי הקדושה, הטהרה, המקווה המשיך לשמש, המתקן הזה כבר בוטל ומשמש כבור השפה לכל כלי החרס שיש כאן. דבר אחרון, גם כאן אנחנו עדים לפגיעה של התעלות קשר הירדניות. אתם רואים פה תעלת קשר שלא צפינו שתהיה פה תעלת קשר. היא עוברת כאן, היא חותכת את הרצפה טיח של המבוא של המקווה. כלומר, הכניסה למקווה הייתה מפה. זה הכניסה העיקרית, זה פשפש קטן, כניסה צדדית. וכאן יש רצפה, ופה יש רצפה והיא נחתכת על ידי תעלת קשר ירדנית שמגיעה מהכיוון ההוא. ומובילה לעמדה הזאת שיש כאן, ואחר כך הולכת ככה התעלה, היא נכנסה לתוך המקווה, ראינו את הפסולת של הצמוד לקיר, והתעלה הזאת ממשיכה לשם, מתחת לגדר, כן? אז גם כאן נאלצנו להתמודד עם העניין הזה. יש פה ממצאים מאוד מעניינים, יש פה מטבע מתביעת שכם, ניאפוליס, איזה נר שיצא, אבל יש כאן בלגן סטרטיגרפי. תעלות הירדן אותו 60 שנה כבר, כאילו... לא לגמרי. אם תלך, אתה תראה אותם שם, אתה תראה שם תעלה, אתה תראה פה תעלה. זהו, שאלות? שבת שלום. רק שנייה, רק שנייה. כן. תודה רבה. תודה רבה. באתר החובלטה. אם תסתכלו מאחורה, מאחורי העץ, קודם כל אני מאוד מאוד מעריך את כל אחד ואחד מכם. על זה שמעתם בזה בכבוד. באמת כל הכבוד, שפו לכם, גם בקצב, גם בעליות, גם בהכל. לפה בעצם הביאו המון ממצאים. חלק מהממצאים היו קיימים פה וחלק הביאו. אתם זוכרים שדיבר דביר על הים והמלל? אז הנה הם פה, אבני המשקולת. שבעצם משמשים, אחרי שקודשים את הזיתים, את קורת הבד, שזה הדבר הכי חשוב בבית הבד, ולכן זה נקרא בית בד, שמושך ומועך את העקלים שבהם הזיתים המאוחים. שם יש לנו קבר ארגז, זה בעצם קבר שחוצבים אותו בתוך הסלע, הגופה נמצאת בפנים, מכסים אותה, עובר הזמן, קורה מה שקורה, מוצאים את העצמות ולמערה, ופה יש לנו מוצב ירדני, כמו שהיה שם, הדברים האלה, זה בעצם מוצבים של ירדנים שמגינים על הציר. אם יש מישהו מן אליהוד שמגיע מכיוון יפו, מכיוון תל אביב, מכיוון המרכז, מפה אפשר לראות בו. סבבה? זה כתב את זה אהרון טאפגר, זוהר אמר, דוקטור, פרופסור זוהר אמר ומרים ביליג, והם מדברים פה על החובלטה ומה קורה פה. אני אעשה את זה בקצרה מכיוון שאין לנו זמן. המקום הזה הוא יחידני. לא מוצאים הרבה מקומות כאלה בארץ. ומה שמייצרים פה זה יין. אבל אם אני אשאל אתכם, יקב רגיל איך הוא נראה,
אתם מכירים את הריבוע, בור שיקוע, שמים ענבים, דורכים. מה זה העיגולים האלה? למה פה יש להם רווח גדול, שם רווח קטן, ובורות... ובורות... אז למה כאלה? למה לא לחצוב כמו שאנחנו מכירים? ולמה יש פה אחד, שתיים, שלוש, ארבע? את... כל משפחה בנפרד. טוב, אין לנו זמן לניחושים. אני אגיד לכם מה כתוב פה במאמר, ואז אנחנו נעשה חתימה של כל הסיור שלנו היום. היין שמיוצר פה הוא יין מיוחד במינו. הוא נקרא הליסטון. הליסטון מלשון הליוס. הליוס זה? שמש. איך מייצרים את היין הזה? לוקחים את הענבים, ומה שאני אומר כתוב גם בספרות רומאית, יש בחוצ'יק שקוראים לו, אלא התאמצתי כל כך לכתוב את השם שלו, תקשיבו טוב, לוקיוס יוניוס מודרטוס קולומלה. הוא חיבר ספר בנושא חקלאות, 10 כרכים, עוסק זיתים, ענבים, יין, טה-טה-טה-טה-טה. ובעצם מביאים לפה את הענבים, הנה הזגים של הענבים יש פה, מניחים אותם פה, וקורה דבר מדהים. בתוך יין יש לנו שני דברים. יש לנו סוכרים, ויש לנו שמרים. מה התפקיד של השמרים? בהכנה של יין רגיל, השמרים אוכלים את הסוכרים, ובעצם מייצרים לנו סוג של אלכוהול. נקרא לזה אלכוהול בשביל לפשט, אבל זה לא אלכוהול, זה חומר אחר, אבל זה האלכוהול שיש לנו ביין. מה שעשו פה, עשו פה יין מיוחד מאוד. שמו את הענבים במשך 3 ימים, ככה הוא מתאר. הופכים אותם פעמיים ביום. מה שקורה זה שהענבים, השמש, לאט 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 גורמת לענב, מה קורה? להתכווץ. למה? כי הנוזלים שלו יוצאים. האם אחוז הסוכר שיש בו עולה או יורד? עולה. אחוז הסוכר בו לא משתנה. אבל מכיוון שהנוזלים שבו מצטמצמים, אז השמרים יש להם הרבה יותר סוכר לאכול. יין רגיל מגיע לחריפות של בערך 15-16% אלכוהול. מעבר לזה, האלכוהול כבר הורג את השמרים. שמרים לא מסוגלים לאכול, כן? אם יש יותר מדי אלכוהול, מה שקורה כאן זה שבלי למעוך את הענבים, נוצר יין מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד מתוק. והוא בעצם אחרי 3 ימים של העבודה הזאת, נוזל אל בורות השיקוע שאתם רואים פה. הנה הענבים, ומכינים את יין האליסטון. עכשיו, אתה שואל את עצמך, טוב, הבנתי, סבבה, אחלה יין, יקר. מה הסיפור? מה העניין של היין הזה? אז אנחנו דיברנו על דרך עולי הרגל. ראיתם מקווה אחת בתל טיבנה, תאמינו לדביר שיש עוד מקווה אחד למטה, והמון אנשים עושים את הדרך הזאת. כשאני עולה לירושלים, נגיד ואני איש גלילי, או מרמת השרון, לא משנה, ויש לי תותים, אני לא יכול לקחת את התותים איתי לירושלים, מה אני עושה? אני פודה אותם, אני מוכר את התותים שלי, שומר את הכסף, הולך פה עם החמור או עם הפרדה או עם הסוס, מגיע לירושלים, וואלה, פותח חינגה, חבל הזמן, כי כל הכסף הזה צריך להיות מושקע באוכל בירושלים. אם אני רוצה למכור יין כשאני פה, חבר'ה, מפה הליכה לירושלים זה עוד יומיים. יומיים הליכה, בממוצע, בסדר? ואתה נמצא בהר הבית. לסחוב עכשיו קד של יין, קשה, וגם יש לי כסף כדי לקנות. אבל אם אני רוצה למכור משהו שאין דבר כזה, שכל מי שעובר פה יקנה ממני, אז אני הולך על האיכות. אני הולך על יין אליסטון שנמכר בבקבוקים כאלו קטנים. וכשאני מגיע לירושלים, אומר להם, חבר'ה, יש לי פה יין שלא תואמים בכל מקום. רק התהליך ייצור שלו, אתם מבינים כמה, זיתי, כמה ענבים צריך בשביל לייצר כזה יין. והוא מביא את היין הזה לחבר'ה שלו ומוזג להם ואומר להם לחיים. זה השלב המתודי שהייתי צריך למזוג את הכוס ולהגיד לכם לחיים. אנחנו נתחיל, ומה היינו? ונעשה סיכום. התחלנו במצודה, דיברנו על הבריטים, ירדנו לעין צוף, עלינו למעלה. חלקנו לא עלו, נסו בג'יפ, סבבה, כל אחד והבחירות שלו. דיברנו על הדרכים, טבלנו במעיינות, בונבוניירה, קצפת, הייתה דביר אביב, בהסבר שלו. הגענו לחובלטה, ואני רוצה לחזור אל הבריטים עכשיו, לעבור מהתקופה הרומית. אתם רואים את הבטונדות, בטון שיש שפוך פה? אתם רואים פה שפוך בטון? אתם רואים מאחוריכם שפוך בטון? מהמקום הזה, מהחובלטה, הבריטים שופכים פה בטון, גם מאחוריכם אפשר לראות שאריות, והם בעצם מנסים לאגם את המים מפה, והם עושים פה איזושהי תעלה שהולכת ומגיעה גם היא עד לבור שיש ליד המצודה, כדי למלות גם מפה מים. מבינים את הפוטנציאל, כמו שהקדמונים פה ראו שיש פה סלעים, ואפשר לחצוב פה ולעשות את ה... יקבים האלה, אז גם הם עושים את הדבר הזה ומנסים לאסוף את היין. אגב, פה
אתם רואים דבר מדהים, התחילו לעשות ולא סיימו. אתם רואים את החור פה באמצע? זה החור של החוט ששמים, מסמנים במחוגה את העיגול והתחילו לחצב. אבל משום מה, אני לא יודע, לא סיימו. אז אני מודה מאוד מאוד לכם, היה אחלה טיול, כל הכבוד. עמדתם בזה בכבוד, ובשתיים אנחנו נהיה ברחבים, שאלות. אני אתן לך את זה אחרי זה. איתו, מה זה חובלטה? החובלטה זה השם של המקום, ככה קראו לו. כן? יאללה רבותיי, לרחבים. שבת שלום.